היא משחקת במשחק. let's go. רואים את זה פה. עכשיו אני עולה. זה משחקים דווקא שאני ממש אוהבת. תגידו לי, כיף. הפעם אני בלי אביאל. אני לא בבית, כאילו, אני לא בבית שלו. כי אני את הסבתא שלי נתיים, אז כאילו שאני צריכה להיפגש איתו בזמן הקרוב. ואז כזה נוכל ביחד לעשות סרטון חדש. זה בינתיים אני מעלה סרטון של עצמי. אני אשלח ממנו, כאילו, אני אביאל. נדרים כאילו ממש קרובים. אז כאילו, למה אהבת אותי? אני הצלתי אותך שקט. זאת לא העיפה אותך, את נפלת לבד. די, לא שקט, מפריע לי בסרטון. היא אחותי כאילו לא קשורה. בכלל. כן, בכלל, אני יכולה לעשות עמודיות. יש לי כבר עמוד. אבל לא, שקט, את צועקת. אז כאילו, אני צריכה ללכת לפגיש עם אביאל, אבא שלנו, לא נפגשנו, סתם. נפגשנו לפני יומיים. היינו בסרטון שעשינו, סרטון הראשון שלנו, מה זה? שיט, ששיחקנו בעמוד, או איך שקוראים לזה. אז שיחקנו את זה כאילו. היה ממש כיף. זה לא אביאל? לא, את מפריעה לי בסרטון. זה לא אביאל? לא. אז זה הפעם ראשונה שלמדתי בכלל איך משחקים בשתי המניות. בזמן הזה בכלל לא ידעתי איך משחקים. הייתי באמת כאילו מוזרה בעמוד. שכאילו פיזית להבין איך משחקים. וואי, האישה פה היא מעצבנת אותי. חייבת שהוא יפיל אותה. מה? יואו. אתם רואים אני יוצאת משחק. אני אצא רגע. אני יוצאת כי אני יכולה לעשות בזה. אני אשחק בזה. יאללה, אני אוהבת את המשחקים האלה של הקרבות ושל המסלולים, כאילו, אני אוהבת את זה פשוט, זה כאילו... יש לך קפיץ? לא נורא, אבל את יכולה להפסיק להתערב לי בבקשה. די. אז פשוט משחק כיף. בכללי תמיד אהבתי אותו. סתם פספסתי. לא נתתי לך כפה. למה נתתי לי כפה? תגיבו כאילו מה יותר כיף, סרטונים רק שלי וכאילו רק של אביאל או של שתינו ביחד. כאילו אביאל יכול לעשות סרטון לבד, אביאל יכול לעשות סרטון יעני לבד לערוץ למרות שזה שלנו וכאילו גם אני כאילו יעני לבד ואז פשוט כאילו תודה. סיוט. טוב, אני יוצאת עם זה, נראה לי נעבור לשתי המנהרות. כיפות. די. אני לא יודעת, תגידו כאילו יותר כיף. אם אני עושה את המסלולים, או שתי המנהרות, שהרבה זמן באמת לא צריך לחפש. It's a fuck you. מה זה? למה זה פיל? זה צ'יטי? כאילו יעני? לא יודעת. מה זה? זה דברים שהיה לך מה זה? מביאים. גנבו לי? למה אני פה לבד? זה לא זה. אני התחלתי לעשות לבד בלעדיו. It's the fake. אוקיי, זה בשמירה. או...
צריכה בינתיים לראות משהו. בטלוויזיה? כן. כן. איפה אפשר? כן. ולא להגביר, תשאיר את זה ככה. טוב? אז מה? אני שמה את ראשית. חלק עליה. עם היד הזה. אני פספסתי על זה מלא. וואי, וכאילו בעיה שלי. האנשים של היום אני הולכת להיות כאילו איפה זה? מה זה? אני אקח את זה. לא יכולה לתאר כמה אנשים באמת מדי פעם יכולים להיות כאלה מעצבנים. הזרתי אותך. יאללה, הזרתי אותך. במקום למכור אותם, אני אשים אותם פה. עכשיו אני מוצא את זה, אולי, שיט, סתם שם פספסתי סתם כסף, כאילו באמת לשבת. עכשיו, אף אחד לא לוקח לי אותו, די. אני לא מסוגלת, באמת אני לא מסוגלת. אני איך מגבירים? לא, אמרתי לא להגביר. לא להגביר. תביאי לי. זה השבע. יופי. תביאי לי את השאלה. לא, את לא משתמשת בו. לא, זה קרקע. אני מזהירה אותך. טוב. אז תעשי לי עד מחר. יואו, האיש הירוק הזה? כבר בזבזתי מלא כסף עליו. It's a vacuum. אני בכלל כאילו צריכה את הפתרון לי. בינתיים לא עושה כלום. די באמת שתנהל כי מספיק סרום בשבילו. אולי עכשיו יהיה לי. לא נכון, אתם מעצבנים. ואז יהיה לי כבר שום נשאר. תקמה. וואי, בא לי אותו. מה? למה אתה לא מביא לי אותו? כי שיט, אני מספיק בשבילך. איך אני מסיים את זה? הוא נותן לי טוב. הוא נותן לי טוב. כולם משמעויים.
לא יודע. לא יודע. וואי, כן, סבבה. הוא באמת אחלה, לא יותר את יודעת, זה לא בא לי. טוב, חברים שלי, עוד מעט אני מסיימת את הסרטון. כן, עוד כמה דקות, אני כבר עכשיו. כן. זהו. מה יש לי עוד להגיד? ולגשם לערוץ, אחותי אומרת לכם. כדאי לכם מאוד מאוד. טוב, אז אני אסיים עכשיו את הסרטון, כי עברו 12 דקות, וזהו, אני מבטיחה